אז עשיתי מתיחה על גיימקראפט לפני כזה צילומים, וזה משהו מצחיק. אני מאוד מקווה שתהנו מהסרטון, אז צפייה בהנאה. וזהו. אוקיי, אז כן, קוראים לי... 45. כן. לשלוח? כן. אתה מחובר בכלל? לאייפיקסל, כן. רגע. אוקיי. רגע, אני רק בא ללובי שלך, שאני לא מגלת את זה. לסקייוורס ללכת? כן, לך לסקייוורס. אוקיי. ואז אני אבוא ללובי שלך בתוך סקייוורס. אני יודע איפה הלובי שלך. כי אתה VIP. אני לא VIP. אני גם יכול, תסתכל. אתה לובי... לא יודע איזה לובי אתה. זה מסומן כחול. טוב, בוא ללובי 15. סבבה. שינית סקין. אני קצת, כן. לא. הנה בוא. בוא, אתה רואה אותי? לא, איפה אתה? אני פה. אתה רואה אותי? ליד החזיר. אני ליד החזיר. יש פה כמה. לא. הנה אתה, יאללה בוא. תכניס. נורמל או... אילסי? טוב, אתה מאחוריי? לא. אתה רואה אותי? לא. נו, איפה אתה? בוא. אתה כזה אורח בהפתעה, סבבה? אני אומר, שלום לכם, סוף בלה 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 בלה, והיום אנחנו בבלה בלה בלה. אז כן, שנייה, אני רוצה שתבוא לפה. מה? אתה תביל אותי, סבבה? אני לא... שנייה, בוא שנייה, אני רוצה לומר לך משהו. נכון, יש לי ערוץ. כן. נכון, אני מצלם בסרטונים. אתה יודע שאני צילמתי את זה עכשיו? אז אני עדיין מצלם. אתה עדיין מצלם? אבל אני עומד להעלות את זה. אוקיי. אוקיי, אז זה היה להיום ויאללה ביי.